יש אפילו זמן עד 11. יס. ואם שיגיד לי, יניב, לך הביתה, אתה לא יכול לראות מה עדיף לי בזאת. ואם שיגיד לי, יניב, לך הביתה, כאן זה כבר נגמר, לך לישון, תקום מחר. כשאתה קר מול המראה, מחפש את עצמך, ואיך כל המשקל שם מתאפס על הכתפיים, זה לא קל. כאן זה ירידה, אז כדאי שתעשה כי הפרסה. כשאתה קם מול המראה, התמונה חדה מדי חדה, כמו פורטרט מאוד חשוב של צייר אימפרסיוניסט, אימפרסיוניסט גדול. נושבת קרירה ואתה לבד במיטה, נושבת קרירה, נושבת.